אז מה קורה חברים? היום אני כאן בלא משהו, אתם לא, בלא משהו שהוא רק איזה, שהוא, בלא משהו שהוא פנרן. ואז הפעם הראשונה זה טוען ממש לאט. תראו משהו. עדיין ארבע. עדיין ארבע. טוב, זה המשחק שאני עומד לשחק פה היום. אתה אמר לה. טוב, בואו נתחיל בזירה. ויקטור. ויקטור. אוי, מקום אחרון. מקום ראשון. עדיין ראשון. טוב, שני. טוב, שלישי. טוב, רביעי. טוב ראשון, טוב שלישי, טוב שני, טוב ראשון. לא, מישהו עשה לי חץ. לא, לא טוב. זה לא היה, מה? איך לא הצלחתי לעבור את זה? שמחו, ראינו המון זוהם. הנה ויקטור, הוא התפוצץ. לא, אני מודח. כן, יש, יש, יש. יש. מודד? יש. אני הבטחתי לו. יתרוב. אני מלך. אפס. הנה זרו. מקום שלישי. אני מקום ראשון. אולי אני אצליח. מה? לא. למה? טייגר אני רואה. טוב, בי... פאק. מקום ראשון, אני הכי טוב עכשיו. אני הכי טוב. עכשיו מקום שני. טוב, שלישי. שישי. עכשיו חוזר.
לא. סופר. אולי רוצה לשחק איתי? טוב כאן, אני יש. אוקיי. יכול לקנות עוד מחנות. יודע שאני יכול לקנות עוד מחנות. מי שעושה לו מגנט. לא, לפחות הוא גם מת. אוקיי, זה הלך לי טוב. כרגע גרם לי להעביר את הדת לשם. תוצאות בחינם. תוצאות בחינם. לא, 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 איך זה קורה? וואו. פיד.
זה כנראה יהיה המשחק האחרון בפרק. אה, יש שם קוצץ. אוקיי. זה היה הפרק של החופרים, ויאללה.